כן, המשנה מדברת כאן על קנייני קרקע לעומת קניין מטלטלין, ומה שביניהם, נכסים שיש להם אחריות, נקנים בכסף ושטר וחזקה, ושאין להם אחריות, הם נקנים אלא במשיכה. נכסים שאין להם אחריות, נקנים נכסים שיש להם אחריות, בכסף ושטר וחזקה, וזוקקים את הנכסים שיש להם אחריות להישבע עליהם. אנחנו משלשלים את הסוגיה הזאת עם קניין חופה. זאת אומרת, אמרנו שקניין הוא מה שלא נגיד עליו, הוא לא דבר מהותי. מכיוון שהדבר הנקנה לא השתנתה מהותו לעומת הדבר שלא נקנה. השתנה המעמד שלו. זאת אומרת, קודם הוא היה קנוי לראובן, ועכשיו הוא היה קנוי לשמעון. אבל הוא לא הופך מי, הוא לא משנה את אופיו, הוא לא משנה את תפקודו של החפץ, אלא אם כן הבעלים של החפץ, יש לו איזושהי מהות שהבעלות על החפץ מעבירה אל החפץ. זאת אומרת, למשל, בהמתו של ישראל חייבת בבחורה, בהמתו של כהן אוכלת בתרומה, עבדיו של כהן אוכלים בתרומה, עבד כנעני של ישראל אוכל בקורבן פסח, אבל זה לא שינוי מהותי, זה שינוי שבא מחמת הבעלות, ובעלות אפשר בהחלט לומר שהיא לא דבר מהותי, הבעלות היא חברתית. יכול להיות, אבל כשאני מדבר על הבעלות של חברתי, הדבר הזה עברנו, יש לו שתי פנים. פן אחד של הבעלות החברתי בעולם המסע והמתן. זאת אומרת, הדבר הזה בא לי בביטוי, למשל, בקניין חליפין, אבל זה בכל דבר, בקניין שבין אדם לחברו. אז אני אומר שאני קונה ממך, ומה שהיה לך עובר אליי, בין שנינו. הדבר הזה הוא בין שנינו, ולכן אדם וחווה שהיו בגן עדן, אז אחד יכול היה לקבל מן השני או לקנות מן השני. דברים, ותיתן גם לי לאישה ויוכל, אז יש נתינה, אולי היא רק נתינה פיזית, ואולי היא נתינה חשובה יותר, אבל על כל פנים, הקניין שייך לעולם המסע והמתן, והוא בהחלט לא בהכרח שייך לחברה הכולל, למה שהגדרנו הרשת של עם ישראל. אבל זה גם כן שייך, זה לא בהכרח שייך. אני יכול לצייר קניין שהוא רק בין אדם לחברו, אבל יש קניינים שהם בוודאי משפיעים על עם ישראל. זאת אומרת שלא הרי, לא הרי עם ישראל לפני מעשה הקניין, לעם ישראל אחרי הקניין. והדבר הזה קשור לבני הנחלות, זה קשור לבני שמיטה ויובל, זה קשור לדין, למה שנובע משמיטה ויובל. לאיסור שהנחלה לא תיסוב ממטה למטה, זאת אומרת, ישנם קניינים שמכתיבים התנהגות חברתית, שאומרים, הנה, עם ישראל בנוי בצורה הזאת, כאשר יש לעם ישראל קשר אל הקרקע, וקנייני הקרקע הפרטיים משפיעים על כל מיני עניינים חברתיים. למשל, יש קניין לגוי להפקיע ארץ ישראל מקדושתה. או אין קניין לגוי בארץ ישראל, להפקיע ארץ ישראל מקדושתה, ברור שקדושת ארץ ישראל היא לא עניין פרטי. היא בכלל במהותה לא יכולה להיות פרטית. קדושת ארץ ישראל היא עניין חברתי. כן, הלאום של עם ישראל נמצא בארץ ישראל. קדושת ארץ ישראל היא נובעת מהיות עם ישראל בארץ ישראל. עכשיו, כאשר יש עניין שמפקיע את ארץ ישראל מקדושתה, זאת אומרת, עם ישראל יושב בארץ ישראל, ואדם שמוכר קרקע בארץ ישראל לגוי הופך אותה להיות
גוי להקל ישראל בקדושתה או לא, אבל עצם האפשרות שאפשר לומר דבר כזה, עצם האפשרות לומר דבר כזה, היא כבר אומרת שקניין קרקעות הוא מעניין את החברה כולה. והדבר הזה מקביל למה שאנחנו אמרנו, שקניין אישות יש לו משמעות חברתית, במובן הזה שהמשפחה נקראת קהל השם. עכשיו, מה שכתוב כאן, שנכסים שיש להם אחריות, נקנים בכסף לשטר וחזקה, ונקנים נכסים שאין להם אחריות, נקנים נכסים שיש להם אחריות, בכסף ושטר וחזקה. עכשיו, מה פירוש הדבר הזה? שאף על פי של נכסים שאין להם אחריות, אין לבעלות שלהם משמעות חברתית, בדרך כלל. מכל מקום, הם יכולים להצטרף עם הקניין שהוא יותר מקיף, יותר משמעותי, שזה הקניין שנוגע לכלל ישראל. אז המטלטלים נקנים יחד עם הנכסים שיש להם אחריות, מכיוון שהקניין של נכסים שיש להם אחריות הוא משמעותי. אני רוצה להסביר פה לאן הדברים האלה מכוונים ומה המשמעות שלהם. כתוב שנכסים שאין להם אחריות מטלטלים אינם נקנים אלא במשיכה. עכשיו, נכסים שאין להם אחריות לא נקנים בכסף ולא בשטר ולא בחזקה. אז לכל אחד יש סיבות משלו במקומות שונים. נכסים מטלטלים לא נקנים אלא במשיכה ולא בכסף. זאת מחלוקת רבי יוחנן בריש לקיש. בריש לקיש אומר שמן התורה מטלטלים נקנים בכסף, אלא שגזרו חכמים שלא יגיד המוכר לקונה, נשרפו חיתך בעלייה. אין, אני לא הלכתי להציל אותם, אתה עוד לא לקחת אותם אליך, אני שאתה שילמת עבורה. עכשיו בעלייה שלי, שם החיתים שלך. מדוע שאני אקום בלילה להוציא אותם, הם שלך, הם באחריותך. ולכן גזרו חכמים שהם לא... עכשיו, לא יקנו בכסף. מה עם שטר? אז אומרת הגמרא, שטר למיטלטלי לא עבד איש. זה מעניין מה זה אומר, שטר למיטלטלי עברי. שטר למיטלטלי לא עבד איש. והם לא נקנים בחזקה, חזקה זה הפירוש תחילת שימוש. כן, אני לא יכול לקנות במכונית, בהתנאה של המכונית, בתחילת השימוש בה, משהו שמראה, אולי מה מראה הבעלות, שאני אוכל בהגה. אף אחד לא נותן, אדם לא נותן לאשתו לאכול בהגה של הרכב. וכאילו, אחיזה בהגה היא דבר של שלטון, ומכונית לא נקנית באחיזה בהגה. אלא אולי במסירה, שאם יש לי מסירה במטלטלים דוממים. אבל איך שלא יהיה, המשנה אומרת, כמו שאמרתי, לכל אחד יש סיבה פרטנית, אבל באופן כללי צריכה להיות משמעות כוללת לזה שמטלטלים לא נקנים בקנייני קרקע. מה הרעיון של משיכה? משיכה הוא לקיחת החפץ אליי. לקיחת החפץ אליי חסרה באופן מהותי את ה... אמירה של אפרון לעיני בני עמי לנתתי עליך כבר מתך. זאת אומרת, המשיכה היא ביני לבין החפץ, היא הדבר האינטימי ביותר שיכול להיות. עכשיו ברור שאני לא יכול להיות גנב וגזל, אז אני צריך למשוך ברשותך, אבל המשיכה היא לגמרי ביני לבין החפץ, משהו חשב. שטר הוא מכשיר חברתי. כסף, דיברנו על זה, כמעט כל הזמן שעבר, דיברנו על המשמעות החברתית של כסף.
מכיוון שמהות העיקרית של כסף היא המחויבות שיש לחברה לתת משהו תמורת וחזקה היא הפגנה. בניגוד למשיכה שהיא דבר פרטי, חזקה היא הפגנה. האדם נוהג בשדה כמנהג בעלים. אז זה לא בינו לבין השדה. מדברים על מנהג, מנהג בעלים, זה דבר ממש לעיני בני עמי. הוא לאור היום נוהג בחזקה מנהג, נוהג בקרקע מנהג בעלים. עכשיו אנחנו מכירים שני סוגים של חזקה שלכאורה אין ביניהם קשר. האחת חזקה שהיא ראיה על קניין קרקעות, חזקת 3 שנים, חזקת הבתים, והחזקה השנייה לחזקה של מטלטלין. אז הם לא דומים, אפשר לומר שהם דברים שונים לחלוטין, אבל באמת הם לא לגמרי שונים. שניהם יש להם דבר משותף, ששניהם נעשים לעין השמש, לעיני כולם. זה לא דבר שהוא נעשה בשקט במחתרת, וגם חזקת 3 שנים, וגם חזקה שהיא נועדה לקניין, הם לא יכולים להיות במחתרת. הם צריכים להיות בגלוי. עכשיו, הם בגלוי באופי שלהם. זאת אומרת, בחזקת 3 שנים זאת דרישה שאתה מחזיק לעיני כולם ולא בחשאי, וקניין חזקה זה האופי של הדבר. אז אם כן, אז יש לנו קניין שהוא לעיני בני עמי, קניין שאני אומר שיש לו משמעות חברתית, כמו קניין קידושין, ויש קניין שהוא ברמה הפרטית לגמרי, והרמה, באמת לחברה זה לא אכפת, לחברה זה לא אכפת גם מסיבה אחרת, זה מה שקושר את דין חזקת הראייה לדין חזקת הקניין. כשיש קרקע, אז הקרקע בחזקת בעלי הראשוני. אז השאלה אם הוא מכר את הקרקע או לא מכר את הקרקע, היא שאלה חברתית חשובה. צריך לדעת אם הוא מכר את הקרקע או לא, מכיוון שכמו שאמרנו, בתפיסה החברתית היסודית, הקרקע היא בחזקת בעלי הראשוני, עד היום יש בקריית משה, שכונת בן ציון, ששמה בא לה, בקריית משה, ששמה בא לה מבתי בן ציון, שהקבלן בן ציון בנה אותם, מכר אותם, ושנים אחר כך נקראו בתי בן ציון, נקרא שכונת בן ציון, רחוב בן ציון, וזה מה שיש בגמרא, נכסי בברסיסים, היה ברסיסים שהיה בעל הקרקעות, ושמו נחשב על הקרקעות מאז והלאה. איך אני יודע שהדבר שאני אומר נכון? בגלל מה שכתוב בדף זית. זאת גמרא שהיא נראית קצת כמו בדיחה, אבל היא בכלל לא. הגמרא בדף זין אומרת כך, ביי רבה, אילך מנה, וקדש אני לך מר. אמר מרזות רמשמי דרב פאפה מקודשת. אמר לרב אשי למר זוטרה, אם כן הווה לי נכסים שיש להם אחריות, נקנים עם נכסים שאין להם אחריות. וענן איפחתנן, נכסים שאין להם אחריות, נקנים נכסים שיש להם אחריות, זה כסף השטר וחזקה. כלומר, מה הייתה ההנחה של רב אשי? שמה שנכסים, שמה שאישה אומרת, קח כסף ואני אתקדש לך שהאישה מקודשת, ש... הוא קונה אותה יחד עם הכסף, הוא מקבל ממנה כסף, והוא קונה אותה יחד עם הכסף. מה זה נכסים שיש להם אחריות? אדם מוקש לקרקעות, החתיק התנחלתם אותם לרשת אחוזה.
עם נחלים שאלה, נכסים שאלה, מחריות שמוכר או נותן לו קרקעות ומטלטלים, וזה מושך את המטלטלים, והקרקעות קנויים לו במשיכת המטלטלים. בנן איפחתה. עכשיו, כל הדבר הזה הוא לא מתחיל. איזה אדם הוקש לקרקעות? אבן. זה לא נכון שאדם הוקש לקרקעות. שום מובן שבעולם. אבן הוקש לקרקעות, ולא שאבן הוקש לקרקעות כי אבן הוא קרקע, אלא אבן הוקש לקרקעות במובן שקניין האבן הוא כקניין הקרקע. אבל הקרקע היא לא מטלטלים, והאבן כן מטלטלים. האבן הולך ממקום למקום. אז האבן הוא לא קרקע, אין דיני יובל באבן, אין דיני קדושת ארץ ישראל באבן, אין דיני שביעית באבן, אין דיני תרומות ומעשרות באבן. אין בכלל ארץ ישראל באבן, חוץ מאשר הדין שמי שבורח לא תסגיר אבן אל אדוניו, שאבן שבורח מחוץ לארץ לארץ יצא לחורי. אז כל הקניין של להגיד שבן אדם הוקש לקרקע, מי חצי כאילו אומר דבר כזה. זה בכלל לא קשור לי. מה שרשי כותב פה לדעתי זה משל, זאת מטאפורה. זאת אומרת, מה רשי רוצה להגיד? שקניין קידושין הוא כמו קניין קרקע. אבל לא מכיוון שאבן הוקש למטלטלים במובן הזה, אלא זאת רק דוגמה. זאת הוקש לקרקע. אבן הוקש לקרקע מכיוון שגם העבדות היא תופעה אחרת. זה שאני אומר שמישהו הוא אבן של מישהו אחר, זה לא נוצר בין האדם לבין האבן. זה לא יכול להיות בין האדם. במובן של האדם הפרטי, אדם פרטי הוא חופשי. לא ייתכן שיהיה בין ראובן לשמעון או בין ראובן לאיוון, הגוי, קשר שבין אדון לעבד שהוא ביניהם. הקשר בין האדון לבין העבד הוא קשר חברתי. זאת אומרת, החברה יכולה או לתת מקום לעבדות, או לא לתת מקום לעבדות. זאת אומרת שפיינשטיין כותב, שהיה מישהו, הרב שטרנבוך, אני חושב, זה היה, בעילו הראשון, שהמציא דרך לטהר ממזרים. איך אפשר לטהר ממזרים? לפי רבנותם שממזר מותר בשפחה, ושממזרת מותרת בעבד, כי האיסור לא יקדש לבני ישראל, לא יקדשה לבנות ישראל. לא יקדש לבני ישראל, לא יקדשה לבנות ישראל. אז הממזר שהוא מחולל, אין בו איסור לא יקדש. כך כותר רבנותם בקידושי, סוף הראשון בקידושי. אז על פי זה, יש דרך לתאר ממזרים, שהממזר ייקח שפחה, לא צריך להגיע לרעיון של מחר בעבד עברי, כמו שכתוב בגמרא, אלא שהממזר ייקח שפחה, והילדים של השפחה הם כמו, עובר במאי שפחה כבמאי במאדמיה, חתונה היא חתונה מותרת, הילדים נעשים עבדים, מה נותר לעשות לשחרר אותם, וברגע שהם משחררים אותם הם יהודים כשרים, שיהודים כשרים לכל דבר, הם ממש יכולים לעשות הכל חוץ מאשר להיות מלכים. אבל חוץ מזה, מלכים וסנהדרין, אבל חוץ מזה הם יהודים כשרים לכל דבר. לא גרוע מגירים, אין להם שום בריאות המגירים. איפה משיגים שפחה? אתה הולך לאישה שהיא גויה. יש אתר שיקרא אינטרמריג', אתה מחפש שם גויות, ואז אתה ברגע שאתה מוצא גויה להתחתן איתה, אז מה אתה אומר? תשמעי, גויה יקרה, אני לא הולך לצאת איתה, יש לנו טקס סמלי שאני אקנה אותה להיות שפחה, אני מוכן לחתום על התחייבות, לא תצטרכי להביא לי קפה למיטה ולא שום דבר, אני אביא לך קפה, אני אבשל ואני אחבק, בנה אפלך ואותיר איך ילך וכל זה, ואת רק תקראי השפחה שלי, אני אסביר לה למה, מכיוון שאני צריך לטהר את היוחסים שלך. אז היה מישהו שיעץ עיצה כזה, האמת היא שעכשיו אני זוכר את מה שיש לנו בהפקעה של הרב שטרנבוך,
שהוא הציע לעשות, אתם זוכרים, שפיפור לבני ישראל ההודים, שהוא כן מכיר את זה, יש יהודים שבני ישראל בהודו, שמתחלקים בשתי כיתות, היהודים הלבנים והיהודים השחורים. הבני ישראל שעלו בשנות ה-60 לארץ ישראל, ה-50-60 לארץ ישראל, היו נקראים קלה ישראל, כלומר, היהודים ההודים קראו להם קלה ישראל, ישראל השחורים. והיה פוק על היוחסים שלהם ועל היהדות שלהם. אז הרב שטרנבוך הציע, כדי לפתור את הבעיה, שהם התחתנים שפחות. היה באחת הישיבות באיזה בכל תורה בעצמה, היה בחור מבני ישראל ורצה להתחתן, אמר הרב שטרנבוך, תתחתן עם שפחה. וערב לא נורך אמר לי שהוא מאוד מאוד כעס על הדבר הזה, כי חזקתו של האדם הזה הוא ישראל. יש חששות אולי שממדרות, כי הם לא נהגו בגיטין כמו שאנחנו נוהגים, אבל מי אמר שמישהו במשפחה יתגרש לך? לא מדברים על ימינו, מדובר על פעם בהודו. אז מי בכלל חושב, למה שאני אניח שהיו גירושים במשפחה? אז נגיד שמן הסתם לא יהיו גירושים במשפחה, אלא מה אתה אומר שיש חשש. אז בגלל את החשש אתה מתיר לישראל לקחת שפחה, לישראל קדוש לקחת שפחה, איזה מין דבר זה. לכן הוא מאוד מתנגד. אבל אם נחזור לענייננו, יש גם תשובה של הרב פיינשטיין על הרעיון של לאמץ ילדים גויים במנגנון של עבדות, והוא אומר שזה לא יכול לעבוד. טוב, אותו דבר, אותו דבר בדיוק. כן. תסביר למה מנגנון של עבדות, מה זה פותר? הוא קבלת מצוות, פותר בעיה של קבלת מצוות. מכיוון שיש דעות, כך יוצא לפי הרמב"ם, שעבד לא צריך לקבל מצוות. ברגע שקונים גוי לעבד, הוא חייב במצוות לשאול אותו. אז תסביר רב שלוקי, מה הפתרון? אם כשמאמצים קטנים גויים, אז במקום שנסתבך עם בעיה של קבלת מצוות, שההורים יאמצו אותם כעבדים, יקנו אותם כעבדים, ואז כשהם ישחררו אותם, הם יהיו יהודים כשרים בלי קבלת מצוות. אני רוצה להסביר, יש שני שלבים בכניסת עבד למצוות, קניינו ושחרורו, ושניהם אינם צריכים לדעתו. אז לכן אפשר בשני השלבים האלה, להפוך אדם ליהודי בלי קבלת מצוות. איך הדבר הזה עובד? למי שיש רעיון, איך זה יכול להיות? מה זה אני? אני יכול אם אני מחלק משהו לתשלומים, הרי באופן בסיסי, הרעיון הבסיסי שקבלת מצוות צריכה רצון. אז איך אני יכול לחלק את זה לשני חלקים ולעשות גירות ואת זה בלי קבלת מצוות? שהמצוות יחולו באורך כישוף מבחוץ ולא יהיו לידי קבלה. איך זה יכול להיות? התשובה היא שקבלת מצוות היא לא תנאי לגירות כגירות. היא תנאי לקבלה לעם ישראל. המהות החברתית של עם ישראל היא לא אומה כמו שלומדים במדע המדינה. המהות של ישראל כאומה הם קהל השם, שחל עליהם השפע האלוקי, כמו שכותב הרמב"ן בדרשה י"א, הר"ן בדרשה י"א. אז העם היחיד שיש בתורה זה עם ישראל, אין עם אחר. כל האחרים הם או צאצאי משפחה, כמו עמון ומואב או אדום, אבל הם לא אומות, אין להם זהות לאומית שיש לה משמעות הלכתית. לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, לא מדובר פה על עמוני שהוא שייך לעם של עמון, מדובר על גר עמוני. שהוא מצאצאי המון, אז בכלל לא שייך לאומה העמונית, הוא שייך אלינו. הנקודה, אולי האומה היחידה שיש בתורה חוץ מעם ישראל זה המצרים. אבל העם שיש לו סדר, שיש לו תכלית, שיש לו חוקים, שהתורה קבעה, לא הדברים הספונטניים שבני אדם עושים כאשר הם מחליטים להתארגן, זה עם ישראל. עכשיו, עבד, כמו שאמרתי, הוא יצירה חברתית. חברה שמאפשרת עבדות, קולטת אנשים אליה בשתי דלתות. דלת אחת זה הדלת אל הגוף העיקרי של עם ישראל, וזה נעשה על ידי קבלת מצוות, כי זאת המהות של עם ישראל, כמו שהסברתי לפני רגע, של
לקבל אדם להיות עבד, ויש לו משמעות חברתית, ואז הוא מתקבל לעם ישראל, לא מכיוון שחשקו במצוות, אלא מתקבל לעם ישראל מכיוון שהוא עבד. ועכשיו, ברגע שהוא עבד, אז הוא חייב במצוות. זה נכון שהרמב״ם כותב שיכול לסרב לקבל עליו. זה נכון. אבל הוא לא צריך לקבל עליו. זה לא שקבלת המצוות מושכת אותו לעם ישראל, אלא שהוא נמשך לעם ישראל כי הוא עבד, וממילא המצוות חלות עליו. רק שהתורה לא תופסת אנשים. אם הוא מסרב לקבל מצוות, הוא יכול לסרב. דבר ברור? זאת אומרת, יש משהו שמושך לקהל ישראל חוץ מאשר מצוות. אם האדם נכנס בדלת הראשית, אז הוא מקבל מצוות כי הוא רוצה לקבל מצוות, ואז כך הוא מצטרף לעם ישראל, ויש הצטרפויות אחרות, זה העבדות. יש עוד הצטרפות. גר קטן, מי שהתגייר עם משפחתו. אז מטבילים אותו על דעת בדין, משום שזכין לאדם שלא בפניו, זכין לאדם שלא בפניו, זה ממש חברתי. כלומר, אני צריך לדאוג לטובתו של כל יהודי, ונתנה לי התורה סמכות לעשות דברים בשבילו. אני קראתי לזה כלל הדודה. הדודה של מי שאת למה אתה לא התחתן. אז יש כאן הדודה שכל יהודי דואג ליהודי השני. והדאגה הזאת יוצרת זיקה משפטית, שהוא יכול לזכות לו, יכול להתערב בהעתקה ולזכות. אז יש עוד הצטרפות לעם ישראל, כילד קטן שאבי ואימו התגיירו. אבל הרעיון של עבדות יותר חלק, אלא שמימוי שכתב שם שבמדינה שלא מאפשרת עבדות, אין עבדים. וזה חידוש עצום. אבל זה לא חידוש בכלל, זה מתפרק. מכיוון שבאמת עבדות היא דבר חברתי. אז עבדות צריכה להיות, זה לא עניין פרטי, אני לא לוקח עבד ביני לבין העבד. אני לוקח עבד באופן לעיני בני עמי. ואם העם לא מכיר בעבדות, אז אין אפשרות לעבדות. זה כמו שאם יהיה אסור למכור קרקעות, החברה בהחלט יכולה לאסור למכור קרקעות. אם החברה תאסור למכור קרקעות, לא יהיה תוקף למכירת הקרקעות. והדבר הזה, הוא, אני חושב שהוא פשוט. הדבר הזה הוא קיים בתורה, יש איסור למכור קרקעות, בארץ לא תימכר לצמיתות. ואז אני לא אומר שזה לא שייך בכלל לכל מילתא דאמר רחמנא לא תעביד יעבד מהניונות. זה מכיוון שקניין הוא דבר חברתי. החברה של עם ישראל זה התורה. אם התורה אומרת שבארץ לא תימכר לצמיתות, אז היא לא תימכר וזהו. זה לא שעבר המימרי לרחמנא שמוכר את הקרקע, הוא פשוט לא יכול. דבר ברור. אז אם כן, מה שכתוב כאן בגמרא, שאדם מוקש לקרקע, זה לא הרעיון. זה רק כמו שאמרתי, משל. כמו שעבד הוא קניין חברתי, גם קידושים הם קניין חברתי. וקניין חברתי יכול לכלול קניין פרטי, אבל קניין פרטי לא יכול לכלול קניין חברתי. זה בעצם הרעיון. הכלל, הדבר הכללי, כולל את מה שהפרט, את מה שנפרט. אבל הפרט לא כולל את הכלל. האם הכלל כולל את הכלל? האם אם אני קונה קרקע אחת, אני יכול לבנות יחד איתה קרקע אחרת? שאלה, זה מעניין. מי שקונה הגמרא מדברת, 10 שדות ו10 מדינות, כיוון שהחזיק באחת מהם קנה את כולם, אבל זה יכול להיות שזה רעיון אחר. אבל ברור שהכללי קונה את הפרטי, והפרטי לא קונה את הכללי. האם הפרטי קונה את הפרטי? כן, לא בכסף, אבל במטלטלין. אוקיי, אז אם כן, אז הרעיון שיד אגב באמת זה שהכללי קונה את הפרטי, כתוב כבר פה, לכן בקידושים. אישה לא יכולה להתקדש אגב עניין כזה. וזה הדבר
וזה הדבר שיש בהמשך לגבי, וזה הדבר שישנו במשנה בהמשך. עכשיו, יש בגמרא עוד הוכחה לרעיון הזה, וזה פשוט, יש שני מקורות לזה שקניין כסף, קניין קרקע או קניין חברתי, מדברי הקדוש ברוך הוא לירמיהו, שכתוב שדות בכסף יקנה. זאת כמובן אמירה חברתית, הקדוש ברוך הוא מדבר על עם ישראל, שכאשר יחזרו מן הגאולה, יקנו שדות בכסף. אז זה דבר שקשור לגאולת ישראל, זה רעיון של כלל ישראל, זה לא רעיון פרטי. ואותו דבר בהמשך מירמיהו, ואקח את ספר המקנה. ואותו דבר, זה גם כן מעשה פומבי, נדרש מירמיהו לעשות מעשה פומבי, כדי לחזק את האמונה בעם ישראל. אבל כאשר מדובר במטלטלים, כתוב או קנו מיד עמיתך, נכסים הנקנים מיד ליד, זה בינך לבין חבר. אין פה שום דבר חברתי, וכמובן לא נתתי כסף הזה וכך ממנו, שהוא משהו אחר לחלוטין הוא עניין חברתי. נכסים שאין להם אחריות, נקנים עם נכסים שאין להם אחריות, וכסף ישטר וחזקה. שואלת הגמרא מנהנני. וכאן יש חקר גדול בפוסקים, האם קניין אגב הוא קניין דאורייתא או קניין דרבנן. אגב, מה מוכרח מפה לכאורה שזה קניין בדברי קבלה. אמר חזקיה, זה אמר קרא, ויתן להם אביהם המתנות עם הרי מצורות ביהודה, ואת הממלכה נתן ליהורם כי הוא הבכור, כתוב שם על יהושפט, מלך יהודה, המלך החזק והגדול של יהודה, ולא אחים בני יהושפט, עזריה ויחיאל ויחיהו ועזריהו ויחיאל ושפטיהו, כל אלה בני יהושפט מלך ישראל, ויתן להם אביהם מתנות רבות וכסף וזהב ומגדנות עם ערי מצורות יהודה, ואת הממלכה נתן ליהורם כי הוא הבכור. יש המשך, ויקום יהורם על ממלכת אבי והתחזק ויהרוג את כל אחד בכם. אז מה היה הסיפור הזה? מה בעצם הדבר הזה שעשה יהושפט? הוא עשה מעשה פרטי שלבניו יהיה כסף? מה רצה יהושפט לעשות? כשהוא נתן את ה... מה אומר הפסוק? מה אומר פסוק ג' מזה שיורם הרג אותם, אז אני מבין שהוא נתן להם איזשהו סוג של שלטון. מה? מזה שיורם הרג אחרי זה את כל האחים, אז נראה לי שניתן להסיק שהוא נתן להם איזשהו סוג של שלטון, שלטון אזורי. שלטון אזורי, עשה אותם דוקסים כאלה, כן. אבל את המלוכה הוא סילק אותה מן המלוכה. כלומר, הוא עשה בעצם הסבר פוליטי. זה לא שהוא
עשה איתם עסק של מסע ומתן. הוא עשה איתם עסק פוליטי. ויהורם לא אהב את העסק, אבל יהורם יש פתרון פוליטי אחר. מה הפתרון הפוליטי של יהורם? להרוג את כולם. אז קניין אגב הוא בדיוק מה שאנחנו אומרים, שאביהם נותן להם מתנות רבות לכסף ולזהב ולמגדנות, זה לא שלטון אזורי. מה זה? פשוט כסף, שיהיה להם כסף. זה דבר שהם יכולים להפקיד בחשבון בשוויץ ולעזוב את הארץ, עם ערי מצורות ביהודה, כמו שאתה אמרת. הם עכשיו שליטים על אזור, כמו שהם בפני עצב, אלוף זה ואלוף זה ואלוף זה, אז הם עכשיו יש להם ערי מצורות ביהודה. מה הדבר החברתי ומה הדבר האישי? אז הכסף זה הדבר האישי, וערי המצורות זה הדבר החברתי. יכול להיות בהחלט שהוא נותן להם רק כסף ולא ערים, אז יכול להיות שמהורם לא יעורג אותו. כן? אגב, הדבר הזה הוא מאוד מעניין, כי פה מתחילה התסבוכת של בית יהודה עם בית אחאב. הם מתחתנים וקוראים אחד השני באותם השמות של הבנים שלהם, יהורם בן אחאב, יהורם בן יהושפט, ובעצם יהורם נוהג כאילו הוא משפחת איזבל. זאת אומרת, איך פותרים בעיות פוליטיות, מה הדבר שקורה, מה המלך עושה, הורג. טוב, אז זה קניין אגב. אז ממש פה אנחנו רואים את הרעיון הזה, שקניין אגב הוא השיוך של הקניין הפרטי בתוך הקניין הכללי. שואלת כאן הגמרא שאלה, והיא הדבר שעליו אני רוצה. איבה ילד, באינן צבורים או לא? אומר רש"י, צבורים שיהיו אותם מטלטלים מונחים באותו קרקע, או לא. אומרת הגברה, רבי עקיבא אומר, קרקע כלשהו חייבת בפאה ובביקורים, ולכתוב עליה פרוסקול, ולקנות עם הנכסים שאין להם אחריות. אז ראים שלא צריך צבורים. אומרת הגמרא שנחת במחת. אז יכפלתנה להשמועינה במחת, אמר רבה שאימן להם על הנדלות עליו המרגניקה, ושוויה אלפא סוס. טוב, עכשיו יש המשך, מעשה במדוני אחד שהיה בירושלים, שנוטלתי לי מרבה, הוא ביקש להתנם במתנה, אמרו לו אין לו תקנה בלי משיכה שיתנם על גבי קרקע. מה אמר? הלך ולקח בית צלע סמוך לירושלים, אמר צפוני זה לפלון דימו מהצון ומהחביות, ומת וקימו את דבריו. ירמי באים צורים בבית צלע למה יחזי, אז מה זה בית צלע? צלע ממש, מה היא צלע? זה נפישתו. זאת אומרת, לא בית צלע ששווה צלע, שזה שטח קרקע מאוד קטן, אלא בית צלע שהוא צלע. הלאה. והמה יקרו לסלע זה קשי כסף. אז הגמרא דנה בדבר הזה, אם אגב צריך צבורים או לא, והגמרא מגיעה לזה. וזה דבר נפלא, זה דבר שדבר עליו בשיעור הבא, הוא דבר נפלא בספר האיתור. יש פה ממש דבר נפלא, זה תספוכת שכל הראשונים הסתמכו. תשמע, מעשה ברבן גמליאל וזקנים, שהיו באים בספינה. אמר הם רבן גם לזקנים, איסור שאני לעתיד למעון נתון ליהושע, ומקומו מוזכר. ואיסור אחר שנעתיד למעון נתון לקילה בן יוסף, כדי שיזכה בו לעניים, ומקומו מוזכר. שמה מינה באינן צבורים, כי ברור שאיך הוא יקנה להם את זה, אגב קרקע, שאני אתם כדי דרך ולא לדרכים. שואלים הראשונים כולם סתירה, במסכת בבא מציע מוכיחים שלא צריך להיות עומד בצד חצרות, ומה ההוכחה מהסיפור הזה? שהם לא עמדו בצד החצר, אז ברור שבאיזה קניין הוא יקנה את זה? זה קניין חצר. אומרים הראשונים, והשח מכריע כך, שבאמת זה לא היה בקניין חצר, כי אי אפשר להקנות בקניין חצר. רק בקניין אגב, ולא בקניין אחר. נראה את המקום.
בית זה הלכות קניין אגב, שולחן ערוך חושב משפט ראש בית, וכתוב כאן עם ה... אין קרקן את מיטית זית, קרקע כלשהו מקנים על גביו מטלטלים הרבה, ועד לבין קרקע כלשהו, להפוק זה ודאי שאין לו. אבל בעצם מספיק קרקע כלשהו, עכשיו מה שכתוב כאן, הנה, המקנה קרקע מטלטלים כאחד, כיוון שקנה הקרקע באחד מדרכי הקנייה, נקנו המטלטלים עמהם, בין שהיו שניהם במחר או במתנה, או שאחד במתנה ואחד במחר, זה לא משנה. במה דברים אמורים? כשיותם מטלטלים צבורים באותה קרקע. זה הרמב״ם שאומר שצריך צבורים. אבל אם היו במקום אחר, צריך שיומר לו, קנה מטלטלים אגב קרקע. כלומר, מה ההלכה של הרמב״ם? שאם הוא אומר לו בפירוש, קנה מטלטלים אגב קרקע, לא צריך צבורים. אבל אם הוא לא אומר לו בפירוש, צריך צבורים. אפילו אם המטלטלים במדינה אחרת, ואמר לקנה אותם על גבי קרקע פלונית, כיוון שכוונה קרקע, נקנו המטלטלים, אף על פי שאינם צבורים בתוכה. ואם לא אמר לו קנה אגב קרקע, לא קנה מאחר שאינם צבורים בתוכה. ויש אומרים, זה כל הראשונים האחרים, שאפילו הם צבורים בתוכה, אתה שאומר לו קנה אגב קרקע וכן יראה לי עיקר. אז כתוב פה שאפילו הם צבורים, והיינו דווקא, כך כותב, שאין הקרקע משומר לדעתו, אם הוא עומד בצד המקום, קונה בתורת חצר. עד כאן לשון עצמה. כלומר, מדוע זה לא חצר? מדוע זה לא נגיש לקניין חצר? מכיוון שבחצר הוא צריך להיות חצר המשתמלת. וזה אינו. אלא הרן, זה הרב המגיד, מוכח, והרן מוכח, ואפילו בחצר המשתמרת לא באינו צבור. וכן מוכח להדיה בהשגת הרעבה דיון שם. וכן מה שהמסתימה דברי התור ומורה. מה פירוש? שאני לא יכול לקנות חצר עם מטלטלים. באיזה מטלטלים? מתי חצר קונה מטלטלים? אם המטלטלים באו לתוך החצר שלי. אבל לקנות חצר יחד עם מטלטלים, אני לא קונה את המטלטלים כי החצר. באיזה קניין אני יכול לקנות את המטלטלים? בקניין אגב. זה מה שאומר השח. ולכן בצבורים זה לא יעזור. צבורים זה לא מדין חצר. זה לא יכול להיות מדין חצר. צבורים, כשאני קונה קרקע ומטלטלים כאחד, זה יכול להיות רק בקניין אגב. והטעם נראה לפי עניות דעתי, ואין חצרו קונה, אלא שהוא כבר בחצרו, שהיא כבר חצרו. שהדבר חצרים כדי. מה שאין כן הכה, בחצרו ומתנתו, באים כאחד, זה לא קונה. אם הוא קנה כאחת את החצר והמטלטלים, זה לא קונה. השח אמר את זה כאילו זה סברה, כאילו זה טעם. איזה טעם יש לזה? מה פתאום? כן, כאילו ברור. אני לא בדיוק, לא בדיוק הבנתי את המחלוקת השח והסמה, לא אפשר לחזור. הסמה אומר שאם אני מוכר לך קרקע ומטלטלים צבורים בתוכה, כמו רבי יהושע, אם הייתי עומד בצד החצר, והחצר שמורה לדעתי, הייתי קונה. כלומר, שנינו עומדים בצד החצר, ואתה נותן לי את החצר עם המטלטלים שבה, אני קונה את החצר והמטלטלים שבה. או שזה שמור לדעתי בלי שאני בצד החצר. כלומר, חצר מוקפת בגדר חשמלי, יש לי אפליקציה שאני רואה מה שקורה בחצר, אני יכול להרוג כל מי שמתקרב. החצר שמורה לדעתי. פעם זה היה רק עומד בצד חצרו, היום זה יכול להיות באפליקציה. אז על כל פנים, עד חצר קונה.
מתי צריך אגב לפי עצמה? שאין לי אפליקציה ולא כלום, ואני לא עומד בצד החצר. אומר השח, לא נכון. אפילו בעומד בצד חצרו, החצר לא קונה מטלטלים שהיו בה כשאני קונה את החצר. כלומר, במקרה של רבן גמליאל, שאני נותן את פירות המעשר רבי יהושע יחד עם המקום שלו, איך זה יכול לקנות רק בקניין אגב ולא בקניין חצר. ברור? כן. אוקיי. אומר קצת החושן שהשח טעה בדבר ראשון. יש פה קושייה, והנה ניתן את דברה שנשאר ביי רבי אלעזר, זה למסכת בבא מציעא. ביי רבי אלעזר, האומר לחברו משוך בהימה זו לקנות כלים שעליה. כלומר, תמשוך את הבהימה, אתה לא תקבל את הבהימה, הבהימה חוזרת אליי. מה אתה תקנה במשיכת הבהימה? את הכלים שעליה. מי מהניה משיכת הבהימה להקנוי כלים או לא? אמר רבא, ואם הוא אמר לו, קנה בהמה וקנה כלים, מי קנה כלים? כל הבעיה שהוא קנה רק את הכלים ולא את הבהמה. אבל אם הוא היה קונה את הבהמה והכלים ביחד, זה היה קונה. איך זה יכול להיות? את הכלים הוא קונה בקניין חצר. חצר מהלכת היא, וחצר מהלכת לא קנה. וכי תימה בשעמדה, והכל שאילו מהלך לא קנה, עומד ויושב לא קנה, והלכתה בקפותה. זאת אומרת, אז מה ההלכה? שאדם שאומר לחברו מי בהימה וכלים שעליה, והבהימה כפותה, אדם קונה את הבהימה ואת הכלים, והשאלה היא, מה קורה כאשר אדם אומר קנה את הכלים ולא את הבהימה? זאת השאלה של רבי אלעזר, האם הוא קונה או לא קונה. אבל אם הוא אומר קנה את הבהימה ואת הכלים, כאשר הבהימה כפותה, הוא מושך גם את הבהימה וגם את הכלים, אז ברור שהוא קונה את הכלים. באיזה קניין? אמרה הגמרא שזה חצר, הנה. חצר מהלכת, חצר מהלכת לא קנה, אז מדובר בכפותה, ואז זה חצר. אבל פה הכלים היו על גבי הבהמה, שמשכת את הבהמה. כלומר, אתה קיבלת את החצר ואת הכלים בבת אחת. ומה כתוב בגמרא? שזה קונה, שבכפותה זה קונה. אז השחת בדבר משנה. מפורש בגמרא שצבורים בחצר, זאת אומרת, אם הכלים נמצאים בחצר והחצר באה אל הקונה יחד עם הכלים, כתוב שיש קניין. אז מה שכתוב בשח נסתר מגמרא מפורש. הפלא הוא שאפילו בישיבות מגיעים לבבא מציעא דווקא את המדבר. אז השח לא הגיע. חוץ מזה, פה זה כל הסוגיה של חצר המשתמרת. זאת אומרת, זה בדיוק, כאן נמצאת הסוגיה של רבן גמליאל והזקינים בחצר המשתמרת וכל זה, אז אנחנו שלשך ולדעי את הדבר הזה, זה הסוגיה שהוא דיבר עליה. אומר הנתיבות, היין שח, סעיף קטן ג', שאין חצרו קונה לו, או לו שהיא כבר חצרו, מה שאין הרע שחצרו בתנתו באים כאחד. ולכאורה הוא תמוע מאוד, ומרב סניגרה, זה המבואר בבבא מציעא דף י"א, דקנה רבן גמליאל לרבי יהושע ידי שאמר הוא מקומו מוזכר לו, אף שחצרו ומתתו באים כאחד, וכן בגיטי, שגיטה וחצרה באים כאחד, הוא כבר עמד בספר קצת החושן, מחנה אפרים, וכדי שלא להשבו אל אדוננו בעל השף וטועה בדבר משנה, נראה לי כוונתו כאן. בוודאי אם היה בחצר בפני המוכר, או שהקנה לו החצר ומטלתם עם כאחת וקנה הקרקע לפני המוכר, שנתן לו הכסף או שהחזיק בפניו, ודאי שקנה מטלתם גם כן. בחצרו כידו,
ואז היא כאילו משך הוא הגביע מטלטלים בפני המוכר וקנה. ובפניו אין צריך לומר לו לך חזק לקנות. רק הבנתו, כיוון שנתרצו בפיסוק הדמים על הקרקע, בא למטלטלים ואמר לו המוכר לך חזק לקנות, ואז אם הם צבורים ואמר לאגב, אף אם הלך הלוקח והחזיק שלא בפניו קנה, גם המטלטלים, כיוון שהם צבורים ואמר לאגב, שהחזקה מועלת אף לקיין המטלטלים. ומעני אמירתו לך חזק לקנות. ולדעת המחבר אפילו לא באמירת האגב. אבל אם לא אמר לו אגב קרקע, אפילו הם צבורים. זה לא אמר רק איך זה קוקני, ולוקח הסליק שלא בפניו, רק שחזקה אינו מועיל המטלטלים רק להקרקע, כיוון שלא אמר אגב. אם כן, מה בכך שנעשה חצירו וחצירו כידו, אהבי כי אגבאו כמשיכה למטלטלים, מה בכך? והמשיכה והגבה לא מעל נשלות לפני המוכר. זאת אומרת, מה מחדש בעצם הנתיבות? הוא מחדש חידוש כזה. הוא אומר שכאשר יש לי, אני מקבל חצר ומטלטלים, זה כמו משיכה. חצר וכלים ביחד זה כמו משיכה. למה? כי איך קונים בקניין החצר? מכניסים לתוך החצר. ולכן אמר השף שצריך להכניס לתוך החצר שלי. אבל אם אני לא מכניס לתוך החצר שלי, הדבר היה שם מקודם ואני קונה את החצר יחד עם המטלטלים, זה לא קונה. אומר הנתיבות, זה כאשר זה היה שלא בפני המוכר, שהוא החזיק בקרקע שלא בפני המוכר. כלומר, הקונה ליד הקרקע, אבל המוכר לא ליד הקרקע, וזה ליד הטלפון. או שהם עשו כסף, המוכר הלך לדרכו לאנגליה, והקונה נשאר בארץ, והחזיק בחצר, אדם קנה דירה, יהודי גמר עם יהודי אחר לקנות את הדירה שלו כשיורד מהארץ, והיהודי המוכר עלה למטוס, היהודי הקונה נכנס לדירה, והוא רוצה לקנות גם את הדירה וגם את המטלטלים. אומר השך שבאגב זה עובד, אבל לא בחצר. מדוע זה לא עובד בחצר? כי קניין חצר זה כמו משיכה, ו... קניין חצר, כשהחצר והמטלטלים הם ביחד, זה כמו מעשה משיכה על המטלטלים. ומשיכה של מטלטלים שלא בפני המוכר לא קונה. אלא מה תגיד שזה יהיה קניין חצר רגיל? קניין חצר רגיל קונה, כמו שאומר השאר, רק כאשר הכלים נכנסים לחצר שלך. כי צריך פעולת קניין במטלטלים. אז פעולת הקניין או שזה כמו משיכה, או שפעולת הקניין שאתה מכניס את המטלטלים לחצר שלך, שגם זה כמו משיכה. אבל אם זה כבר נמצא בחצר, אין פה שום קניין במטלטלים, אלא אם כן, זה נחשב משיכה, כי זה לפני המוכר. התירוץ הזה קצת מסובך, שנתיבות, ואני רוצה לומר דבר יותר פשוט, כי דעתי הנתיבות צודק מאוד, אבל יש פה דבר, מה הבעיה בנתיבות? קודם כל, בסברה זה קצת דחוק להגיד שדווקא מדוע אני אומר שקניין של מטלטלים וקרקע ביחד זה כמו משיכה ולא חצר. הרי זה בעצמו הדיון, למה שלא אגיד שזה כמו קניין חצר? למה קניין חצר צריך להביא את המטלטלים לחצר? מדוע לא נגיד שחצר תקנה כשהמטלטלים כבר בחצר? זאת שאלה. שאלה שנייה, שהשח אמר את זה רק במקרים מסוימים, שהמוכר לא נמצא כאן, זה דוחק בדיוק. זה באמת דוחק. להגביל את ההלכה הזאת, רק למקרה שהמוכר לא נמצא כאן, אז אי אפשר לקנות את המטלטלים יחד עם החצר, זה דבר שהוא אין רמז בשח. אז לכן אני רוצה לטעון טענה אחרת, ובעצם זה פתיחה לדיון בקניין. אגב, אנחנו נמשיך אחר כך, לרבן גמליאל ולסקין. אני רוצה לומר דבר כזה. אני אמרתי שקניין קרקע הוא קניין חברתי. קניין מטלטלים הוא קניין פרטי. והחברתי כולל את הפרטי. זה היה הרעיון. עכשיו אני רוצה לשאול, קניין חצר הוא קניין פרטי או קניין חברתי? אז ברור שקניין חצר הוא קניין פרטי. כי הרי דבר יכול להיכנס לחצר שלי בלי שאף אחד ידע. זאת הסוגיה בבב המציע, הפקר יכול להיכנס לחצר שלי, לחצר שלי קונה. חוץ מזה, מישהו יכול להקנות לי דבר בחצר, בלי
ב-AD, אם אין חשש שאנחנו משקרים, אז אני יכול לקנות בקניין חצר, בקניין חצר לבד. אמרנו, קניין קרקע הוא קניין לעיני דמי, אבל קניין חצר הוא קניין פרטי. עכשיו, הנקודה היא כך, כאשר אני קונה בחצר, אז יש עובדה חברתית, החצר היא שלי, כולם יודעים שהחצר היא שלי, אבל הקניין של, של המטלטלים אל תוך החצר, זה קניין פרטי. אבל השייכות של החצר אליי, אלה עיני בני עמי. עכשיו ברור לנו מה שכתוב במסכת בבא מציע, שחצר מהלכת לא קנה. מדוע חצר מהלכת לא קנה? כי בדבר שהוא מהלך, השייכות אל הבעלים היא לא חברתית, היא פרטית. אני לוקח את זה בדיוק כל שמטלטלים. מטלטלים אני לוקח איתי לכל מקום, רק עבדים הם מטלטלים שהם כמו קרקע, כי כל מציאות העבדות היא חברתית. אבל כאשר אני מדבר על קניין מטלטלים, קניין מטלטלים הוא פרטי, זה מה שאמרנו, ולכן בהימה היא דבר פרטי והיא לא חצר. אז צריך שהחצר תהיה שלי לעיני בני עמי, כדי שאני אקנה את המטלטלים שבתוך החצר. עכשיו, מה שאומר השח הוא דבר פשוט, ואין סתירה מהגמרא. אומר השח דבר כזה, כאשר אני קונה דירה ואת החפצים שבתוך הדירה, בקניין חצר. מה רעיון של קניין חצר? רעיון של קניין חצר בדוק, בשונה מאגב, הוא שאגב, ושהפרטי נכלל בכללי. קניין חצר זה שה... מטלטלים באים אל תוך חצירי הידועה, הם נהפכים להיות תחת ידי, הם נהפכים להיות ברשותי, ובכניסתם אל חצירי הם נהפכים להיות ברשותי. אומר השח שאם אני קונה את החצר יחד עם המטלטלים, המטלטלים לא נכנסו לתוך חצירי. הרעיון של כניסה לחצר הוא רעיון סמלי, הוא רעיון של שינוי. המטלטלים יצאו ממך והגיעו אליי. הרי הרעיון של מסע ומתן ביני לבין המוכר, או בהפקר. אז יש פה שינוי. זה בא מהעולם החיצוני אליי לחצר, או שבא ממך אליי לחצר. השינוי הזה הוא הדבר שקודם. אבל אם המטלטלים היו כבר בחצר מראש, ואני קונה את החצר ואת המטלטלים, והמטלטלים לא היה שינוי. אלא מה? שהמטלטלים הם דבר פרטי שנקנה יחד עם הדבר הציבורי. נכון, איך קוראים לקניין הזה? זה קניין אגב, זה לא קניין חצר. מה הסיפור במסכת בבא מציע? הסיפור במסכת בבא מציע זה שאדם ימשוך את הבהמה. מדובר שם על מטלטלים. בהמה כפותה. פה מדובר שאדם מושך את הבהמה וקונה את הבהמה. עכשיו, מה שעל הבהמה יקנה בגין חצר. זה בסדר גמור. למה? כי לא מדובר פה על חצר שהיא שלי, אלא מדובר פה על חצר שאני משכתי. איך אני קניתי את החצר? על ידי שינוי שעשיתי, שהבאתי את הבהמה אל תוך רשותי. רעיון המשיכה, מה זה משיכה? משיכה זה הבאה אל תוך רשותי. כשהבאתי את הבהמה אל תוך רשותי, והכלים הם על הבהמה, אז הבאתי גם את הכלים שעל גבי הבהמה אל תוך רשותי. כלומר, כשאני מדבר על רשות של אדם, יש בשתי משמעויות. משמעות אחת, רשותו של האדם הכללית, אדם הוא בעל שכל, בעל דעת, ויש לו שלטון על דברים, ומביאים את הדברים לשלטונו. כמו שכתוב בגמרא בקידוש, היא אומרת, ויקח את כל ארצו מידו, זה לא מידו אלא ברשותו. אז לתוך רשותי זה לתוך שלטוני, ולתוך רשותי זה לתוך רשותי הפיזי. כאשר אני מושך בהמה וכלים, אני מביא את כל המכלול אל תוך רשותי. אז נכון שאני לא קורא לזה קניין משיכה, כי לא משכתי את הכלים, אני קורא לזה משיכה וחצר. זה פשוט המנגנון.
אבל באופן עקרוני הבאתי את הבהמה ואת הכלים אל תוך שלטוני. זה קניין משיכה. במהותו זה קניין משיכה, זה נקרא קניין חצר, רק כדי להסביר איך הוא עובד. אבל כאשר אני קונה בית עם מטלטלים שבתוכו, מדין קניין חצר, הבית לא נכנס לרשותי, הוא בעצמו רשות. זה שאני אומר שקניין קרקעות הוא חברתי, זה לא שהבית נמצא ברשותי, הבית הוא בעצמו רשותי בעיני החברה. השינוי נעשה בעיני האנשים שמסביב. הבית לא נכנס לכיס שלי. הבית נחשב בעיני החברה להיות שלי. אם הוא כבר נחשב להיות שלי ורשותי, אז כאשר אני קונה בקניין חצר, אני מושך דבר אל תוך רשותי. אז יש שינוי, המטלטלים נמשכים אל תוך רשותי. כאשר אני קונה את הבית עם המטלטלים, אז הבית נהיה שלי, עניין של קניין חברתי. המטלטלים לא נקנים בקניין חברתי, לא בשטר ולא בכסף ולא בחזקה. המטלטלים נקנים בקניין פרטי. קניין פרטי צריך שינוי במטלטלים. צריך להביא אותם אל תוך רשותי, לא הבאתי אותם אל תוך רשותי. שוב פעם, תגיד אבל שקניין פרטי כלול בקניין חברתי, בהחלט, אבל יש לזה שם. מה השם של זה? אגב. אז אם כן לא קשה בכלל מהעניין של משוך בהמה וקנה כלים שעליה, ששם בעצם אני מושך את הבהמה ואת הכלים אל שלטוני, לבין כך קרקע ותקנה את המטלטלים שבתוכה, שאני לא מביא את המטלטלים אל תוך שלטוני, כי הקרקע היא לא נכנסת לרשותי, אלא היא בעצמה נהיית רשותי. ולכן, צבורית בחצר לא מעט. טוב, אז בואו נחזור ונסכם ונגמור. ונוכל לתת למרדכי לישון אחרי כל הסבל הנורא הזה. לא, לישון בשקט, לא להתעורר, לא התכוונתי. הרעיון הוא רעיון כזה. הרעיון הוא שכאשר אני קונה קניין של נדלן או עבד, אני עושה מעשה חברתי. זה דבר שהוא קיים ברשות הרבים של החברה, ברשת החברתית כולה. זה דבר, למשל, שהמלכים רצו רישום בטאבו, והתורה נתנה דיני שמיטה ויובל בקדושת הארץ וכל הדברים שמיטב. כאשר אני עושה קניין מטלטלים, זה דבר פרטי. המטלטלים עברו ממני אליך. קניין אגב, זה קניין שאומר שהפרטי כלול בחברתי. אני רוצה לכלול את הפרטי בחברתי, יש בכלל מעטה ימנה, וזה נקרא קניין אגב. הגמרא מדמה את זה לקניין אישות. קניין אישות הוא חברתי, קניין מטלטלים הוא פרטי, אמרנו זה לפני רגע. לכן להקנות אישה אגב כסף, זה להקנות דבר שהוא חברתי, אגב הדבר הפרטי, זה בלתי אפשר. עכשיו הרעיון הנוסף שיש פה זה צבורים בחצר. בקניין חצר זה לא עניין שהפרטי הוא אגב החברתי. קניין חצר זה פרטי לחלוטין. אני לוקח מטלטלים ומביא אותם פיזית אל חצרי. לא צריך שמישהו יראה. זה לא צריך פומבי, לא צריך שמישהו יראה. זה יכול להיות בסודי סודות. אז זה קניין שבמהותו הוא פרטי. כשיש בהמה שאני מושך את הבהמה ומושך את הכלים אליי, הבאתי את הבהמה הכפותה ואת הכלים אל שלטוני, כי משיכה נחשבת הבאה לשלטוני. קרקע אני לעולם אינן בין שלטוני. אני לא יכול להביא קרקע לשלטוני, כי הקרקע היא רשותי, היא לא ברשותי. ולכן כאשר אני קונה מטלטלים עם קרקע, אז הקרקע היא רשותי, והמטלטלים שם, הם לא באו לרשותי. כדי לקנות מטלטלים צריך להביא אותם לרשותי. אלא שוב, לכלול את הפרטי בחברתי, זה צריך זה אגב. הקניין של ההכללה של הפרטי בחברתי הוא אגב. עכשיו בואו נסביר את זה בצורה, בדקה אחת, בצורה טיפה אחרת, ובסיים. אחרת הכוונה, רק תביא טיפה אחרת.
כאשר אני קונה בחצר את הקניין הכי בסיסי שיש. קניין חצר זה מה שאני קורא לו קניין טבעי. ברור, כשאני רוצה, כשציידי אבותינו הציידים הקדמונים, הלקטים הציידים הקדמונים, מישהו תפס אנטילופה והביא אותה אל תוך המערה שלו, אחר כך הוא עמד עם נבוט על שפת המערה ושמר עליה, אז מה היה בעיניו? כך נולד המושג של. זה, אז אומר, זאת האנטילופה שלי. אתה לא חושב כך, אני ארביץ לך על הראש. כך נולד הדבר. ואתה מכניס דבר לתוך תשותך, זה הכן הכי טבעי. זה לא שייך לפילוסופיה, זה לא שייך לכלום. ואני אפילו שמעתי מיהודי חכם פעם, שזה דבר טרום משפטי. שקניין של הבאה לרשות, הוא קניין שנוצר לפני עורכי הדין, וכך אצל בעלי חיים. בעל חיים לוקח דבר עיניו, ובעל חיים מסמן את הטריטוריה שלו, כדי ששום בעל חיים לא ייקח דבר, אם הוא מספיק חזק, יש לו שיניים מספיק טובות. אם הוא נמר למשל, הוא עושה ריח של נמר בשדה מסוים, הצבעים לא ייכנסו לשם, מכיוון שהם יפחדו. אז יש רעיון של קניין, שהוא טבעי והוא לא משפטי. זה חצר. הרעיון של להכליל את הפרטי בכללי, זה רעיון פילוסופי. זה לא רעיון טבעי בכלל. זה רעיון תפיסתי, קרקע עניין חברתי, אני אומר שאני רוצה לכלול גם את הדבר הפרטי בחברתי. זאת עשייה שיש מאחורי המחשבה, זה לא דבר טבעי, לכן צריך לומר קנה אגב קרקע, לא סתם קנה אגב קרקע, אבל קניין חצר הוא לא אגב קרקע, ובצבורים מועיל דווקא בקרקע ולא בחצר כמו שיש. זה הדבר. מה נשאר לנו עוד? להמשיך להבין את ההבדל בין קניין חצר לבין אגב קרקע. מה יכול להיכנות בקרקע ומה יכול להיכנות בחצר. ונדבר על טובת הנאה בפעם הבאה, זה הסוגיה בקידושי, ונדבר על חצר סחורה. האם חצר סחורה קונה באגב, האם חצר סחורה קונה בקניין חצר. זאת אומרת, כשאני מזכיר לך חצר, האם אתה יכול לקנות דבר בחצר הסחורה שלך. אלה הם שני דברים שנדבר עליהם בעזרת השם בפעם הבאה. אז זהו, שיהיה לכם לילה טוב, תנוחו. תודה רבה, לילה טוב. תרוויחו המון כסף.